היי, זאת שוב אני, מורן, מתזונה משנה בריאות. היום אנחנו הולכים להכין סלט כרוב צבעוני ומרענן במיוחד לימים החמים. אז בואו נתחיל. המצרכים שאנחנו צריכים הם קוסטוץ שדה, תפוח אחד מתוק, קלמנטינה מתוקה, פומלית, כרוב לבן, אפשר גם סגול אם אוהבים, אפונה סינית, עלי ננה וכוסברה. אז אנחנו מתחילים עם הכרוב, אני מוציאה את העלי החיצוני, אני לא רוצה אותו, נשתמש ב... כחצי כרוב. אפשר גם לקצוץ את הכרוב עם מנדולינה, אפשר עם מג'י מיקס. אני ספציפית פה עכשיו בטבע, בלי נקודת חשמל, אז אני עושה את זה ידנית. עכשיו מה שאני עושה, זה אני מועכת את הכרוב, ובעצם הופכת אותו ככה לרך הרבה יותר. עכשיו אני הולכת לקלף את התפוח, כי הוא לא אורגני. אם יש לכם תפוח אורגני, אתם מוזמנים לשים אותו עם הקליפה. אני חותכת אותו לקוביות. עכשיו אני חותכת את האפונה הסינית, יש פה בערך חופן. עכשיו נקצוץ ננה. עכשיו נקצוץ קצת כוסברה. הכוסברה הזו גדלה בגינה, ובגלל זה היא קצת בוגרת יותר ויש לה ענפים כאלה גדולים. אני מוציאה את כל החלקים האלו, העציים יותר. אוקיי, נקצוץ את הכוסברה. עכשיו נחתוך את הפומלית. זה סוף עונת הפומליות. היא סופר עסיסית, סופר מתוקה. ממש ממליצה לכם. מה שאני עושה זה מוציאה את החלק הלבן. עכשיו בעונה הזו אני בכלל כל יום פותחת את היום בפומלית אחת או שתיים. ממש לפני שהעונה תיגמר אני מנצלת אותן. אני מפרקת אותה לפלחים יותר קטנים. מפלטת אותה. עכשיו אני הולכת לחתוך את התותים. אני קונה תותים אורגניים וטעימים. עכשיו, מי שרוצה יכול לאכול גם את העלים הירוקים של התותים. אין שום בעיה איתם, להפך זה עוד סוג של עלים ירוקים, הם אכילים. אנחנו פשוט לא רגילים לאכול אותם, אז זה נראה קצת תמוע ומוזר. אז אני אשאיר חלק עם העלים וחלק בלי. עכשיו מעל כל זה אני הולכת לשים מיץ קלמנטינות. אז אני לוקחת קלמנטינה וסוחטת אותה. הקלמנטינה הזו מאוד עסיסית, אז חצי תספיק לנו. אוקיי. נוסיף אותם גם. עכשיו אני מערבבת את הסלט, כדי שכל הטעמים יתערבבו להם.
כמובן שאם אתם רוצים להוסיף עוד כוסברה, עוד ננה, עוד פירות, זה אפשרי בהחלט, בהתאם לפירות העונה. וזהו, הסלט שלנו מוכן. כשאתם יוצאים לטבע, כדאי מאוד לזכור, זה הטבע שלנו וכדאי לנו לשמור עליו. תיקחו אתכם ארגז, אני לקחתי ארגז ושמתי בו את כל הזבל שאין לי איפה לזרוק אותו. קחו אתכם שקית ניילון, אם אין פח בקרבת מקום, תיקחו את זה איתכם באוטו ותזרקו איפה שצריך. בואו נשמור על הטבע, הוא שלנו. זהו, נתראה בסרטון הבא. ביי.